בסרטון הזה נדבר קצת על S&P 500 שפותח את שנת 2024 באדום עם יומיים רצופים של ירידה. נדבר לאיפה זה יכול להגיע, איפה התיקון הזה יכול להגיע, ובנוסף אני רוצה לדבר איתכם על כמה אופציות שהתחלתי להפעיל על התיק שלי כדי לייצר הכנסה פסיבית נוספת. יש לנו את הדיבידנדים, יש לנו עליית ערך ויש לנו הכנסה מאופציות. לפני שאני מתחיל, תעשו לייק, תירשמו, אני מתחיל עם הספי. כן, והפעלתי פה את הגאפים, פה יש לכם באינדיקטורים, אתם יכולים להכניס פה גאפים, בגרף היומי על כל מיני קפיצות רציניות שעשה ה-ETF הזה שנקרא SPY, כן, שמרכז 500 חברות אמריקאים גדולות, כן, מדד הבנצ'מרק, כולם הולכים לפיו, ואם אתם עושים ביצועים יותר אז אתם שמחים, אם אתם עושים ביצועים פחות אז אתם בוכים. SPY על 470 כרגע, ניסה ממש להגיע לגבוה של כל הזמנים, שזה בוא נגיד 480, כן, 480, הוא לא הגיע ל-480, אגב אם אתם מוסיפים לזה דיבידנד זה כבר עבר את זה, אז תראו עם מוספת הדיבידנדים, ה-S&P כבר חצה לשיא חדש, תלוי איך אתם מסתכלים. בוא נגדיל את זה קצת, לאיפה אנחנו יכולים להגיע פה. תיקון סביר מבחינתי יכול להיות 5%, 6%, זה יכול להיות התחלה, ולהגיע ל... בוא נגיד ל-450 ולסגור את הגאפ הזה האחרון פה שנוצר, בסביבות 450, 440, אנחנו מדברים על 6%, תיקון קצת יותר חריף יכול לסגור לנו את הגאפים הבאים, או אפילו להגיע לתחתית של אוקטובר. 14% ולבדוק את התחתית. דברים שיכולים לקרות, תמיד צריך להסתכל על הצד הזה גם של הצד שהשוק יכול לרדת גם, כן? אפשרות שיכולה לקרות, בקו מגמה הזה אם הוא נוגע בו גם, בספרות של תיקון בוא נגיד 7%, אם זה הולך קדימה 6%. תיקון הראשון שהוא יכול לעשות, גם לקו מגמה וגם לגאפ כדי לסגור אותו, זה סביבות ה-6% תיקון. אם יקרה, כמובן, אנחנו לא יודעים, זה יכול להיות. זה לגבי S&P, אפשרויות שיכולות לקרות. עכשיו משהו שעשיתי, כמה אופציות שמכרתי, מכרתי 2, covered calls, קניתי אחת call, לא covered, אלא call. אני אדבר על זה, כמו שאתם רואים, אני עברתי לאינטראקטיב. חלק מהדברים שעשיתי, זה להתחיל תרגל אופציות. נפל לי הסימון שאני יכול לעשות כסף, כנראה שהרבה זמן אני יכולתי לעשות מזה כסף. עשיתי, מכרתי 2% על פאס, שאני מחזיק אותה מ-74. פאס זה כפול 3 על הבנקים הגדולים. כרגע אני ברווח עליה, זה סיבוב שני שלי עליה עם רווח. אני די חושב שלבנקים יש עוד כיוון למעלה. ובדרך עשיתי הכנסה ממכירה של 2 אופציות. שני אופציות, אתם רואים פה, שני אופציות, ויש לכם פה את השם פס, פברואר 02. זאת אומרת, הפקיעה היא בשני לפברואר, זה אומר עוד חודש. ברגע שאני מוכר את הכל, את האופציה, את האפשרות, כן? אופציה שווה אפשרות. מכרתי למישהו, הוא שילם לי את הפרמיה, כמובן. כל מי שמוכר מקבל את הפרמיה עליו, אם אתה קונה אתה משלם את הפרמיה. אז אני מכרתי למישהו את האפשרות לקנות ממני את פס ב-87.5, שימו לב, מקבל פרמיה, קיבלתי פרמיה של $420, כן, קיבלנו לראות את זה פה, זאת הפרמיה שלי, בזמן הפקיעה, אם זה לא יגיע ל-87, אני שומר את הפרמיה אצלי, ונשאר עם המניות, ברגע הפקיעה, אם מחיר פס יעבור את 87.5, קונה האופציה יכול לקחת לי את המניות במחיר 87, זה אומר שעדיין אני עושה יופי של כסף. פשוט אקח אותם ואני אקנה אותם עוד פעם. לא קריטי. אז ככה או ככה אני משאיר את הפרמיה אצלי, $420, נשארים אצלי בכיס. אגב, ברגע שאתם מפעילים את האופציה, אתם מקבלים את הכסף לחשבון, זה נקרא הכנסה. $420, לקנות משהו אחר. זה מהחזקה רצינית של פס, כן, יש לי פה כמעט $17,000. covered call מספר 2, עשיתי על קיור, כפול 3 על הבריאות. קיור, בחרתי חוזה אחד,
כי יש לי רק 100 מניות, 100 מניות זה בערך 10,000 דולר. מכרתי חוזה אחד ל-16 לפברואר, שזה 45 ימים, במחיר של 120. קיור כרגע על 106. זאת אומרת, מכרתי למישהו את האפשרות, הוא שילם לי. מכרתי למישהו את האפשרות, את האופציה, לקנות את קיור ב-120. זאת אומרת, ככה או ככה, ברגע שאתה מוכר קוברת קולס, אתה מרוויח. צריך להיות זהיר עם איפה שאתה שם את המחיר הסטרייק, וזהיר עם התאריך. ובעסקה הזאת יצרתי לעצמי הכנסה של 130 דולר, אוקיי? שימו לב, אני כבר עם 420 ו-130 זה 550 דולר. אופציה נוספת שעשיתי, קניתי ממישהו את האפשרות לקחת ממנו את המניות במחיר מסוים. כן, זה נקרא אופציות קול, אבל לא מקוסות, כי אין לי את הנכס. קיור ופאס יש לי את הנכס. הלכתי על צים. קניתי קול, זאת אומרת, אני יכול לקחת ממישהו את המניות, אני לא חייב, אגב. לא חייב, אם אני לא רוצה או שאין לי כסף לקנות אותם, אני לא חייב לקחת אותם. אבל אם בא לי, וזה עולה מעבר ל-12 דולר, כן, שמתי חוזה לקחת ממנו את המניות ושילמתי על זה, לשני לפברואר, עוד חודש. כן, ואם המניה הזאת תעבור את ה-12 דולר, ותמשיך עוד דולר, שזה מה שעלה לי, 0.88, זאת אומרת, הברק איבן שלי זה 12.88. כן, אגב, אני יכול למכור את האופציה כבר היום ולסגור אותה ברווח של, בגלל שצים עלתה מאז, אני יכול לסגור אותה כבר ברווח. שימו לב, צים, אני כבר ברווח של 60 דולר עליה. כן, בלי להחזיק את מניית צים בכלל. זאת אומרת, העלות שלי הייתה 88 דולר, כרגע אני יכול למכור את זה ב-138 דולר. כסף נחמד ליום בערך. עד כאן הסרטון הזה, אני אתקן אתכם במה אני מעביר לפורוד, יש לי עוד כמה מניות שצריכות לעבור לפור, וזה יהיה תיק בערך של איזה 200 אלף דולר. אוקיי חברים.